שלם שבו אני רואה מול עיניי לימודים חינם מגיל ינקותה ועד לאחר התואר הראשון, שזה יוביל את המרכיב של ההון האנושי שקיים במדינת ישראל, העם היהודי, העם הספר, וצריכים לחדד את ההיבטים האלה באמת שנחזור לכל אותם מבחנים בזירה הבינלאומית שהובילו אותנו להצלחות הטובות, כפי שאנחנו היום נחשבים ליזמי ההייטק והטכנולוגיה הטובים בין הטובים בעולם, מספר 2 בעולם, ואנחנו צריכים להשקיע את כל היכולות שלנו על מנת להוביל את הסיטואציה שבה מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל תסייע בידי הצעירים, לצמצם את הפערים, להוביל את המהפכות המדוברות. ודבר האחרון שאמרתי שאני אגע בו, זה מה שנטפל בו, בהיבט של... ובזה אני אסיים ואעביר לכם ולכם את הבמה לשאלות. במדינת ישראל היום יש בעיה מאוד כבדת משקל בכך שממשלות בישראל לא מצליחות לסיים את הקדנציה. לא מצליחות. עכשיו, זו בעיה קשה. אני מסתכלת על עצמי ואומרת, אוקיי, זה יופי. הכנתי תוכנית אסטרטגית ארוכת טווח. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה שהיא פשוט צורמת בנושא של הבעיה בהתנהלות מול המגזר הבדואי בנגב. זאת דוגמה קלאסית לבעיה שנובעת כתוצאה מחוסר היציבות השלטונית. בקום המדינה היו כ-16,000 בדואים בנגב. רק לסבר את האוזן, היום יש מעל 350,000 בדואים בנגב. והצפי הוא עוד שמבחינת האחוז. עכשיו, אין לנו בעיה עם בדואים, אין לנו בעיות שלא יהיו יבנה. אלא מה? מדובר במצב שבו עד שנות ה-80 העלייה הייתה אומנם גבוהה, אבל סבירה. והייתה מצוקה לאוכלוסייה הבדואית בנגב. המצוקה הייתה שהיה להם יותר גברים מנשים. כלומר, רק מי שהייתה לו אחות יכול היה להינשא למישהו אחר שיש לו אחות, כי אז היו בעצם יוצרים את הריבוי על ידי החלפה. ואז מדינת ישראל התירה להם להתחתן עם נשים מעזה והגדה. רק שההיתר הזה שבא ממקום מאוד שרוצה לעזור, שרוצה לסייע למצוקה אנושית, הפך להיות למפעל שבו מתחתנים עם 4 נשים. היום בדוח שקיבלנו מעיד על כך שיש אפילו לא מספר בודד של גברים שיש להם, תשמעו טוב, 150 ילדים. 150 ילדים. מדובר היום על 50,000 בתים בלתי חוקיים רק בנגב. כלומר, מי שנוסע היום לכיוון ערד, מי שנוסע לכיוון המקומות האלה, נחרד לגלות שכבר אין את האוהלים, יש בתים בכל האזור. אבל כיצד יכולה להתמודד ממשלה שכמובן השר הממונה נבחר למשך, אמור להיות לפחות 4 שנים, אבל כעבור 2 מודיעים לו שיש לו בחירות, אבל הוא כבר הקים ועדה, שאותה ועדה יש לה מסקנות, אבל בדיוק במסקנות הוא בקמפיין בחירות, ואז נבחר שר אחר, שהשר השני הוא כבר צריך להקים ועדה מטעמו, שאותה ועדה שוב מתכנסת ודנה, וככה תתפלו במשך עשרות בשנים, מוועדה לוועדה, מוועדה אחרת לשנייה. יש הרבה מסקנות, ורק המסקנה הסופית היא ש50,000 דירות עכשיו, ההמלצה האחרונה של אותו שופט הייתה להכיר בהן כחוקיות. אז רק להבין את הבעיה המאוד מאוד קשה, אני חושבת שזה יותר מכניס לתודעה כמה חשוב שיהיה ניתן לממש באמת ממשלה כמו שצריך. אנחנו היום בכנסת ה-18, אבל אני גם היום בממשלה ה-32. אתם מבינים את הפרופורציות? במשך קיום שנות מדינת ישראל
32 ממשלות? כאילו, מה מבחינת הזמנים הזה באמת מבהיר לנו כמה השיטה היום היא שיטה לא נכונה. לא רק זה, יש בעיה נוספת שהיום, מכיוון שעל מנת להקים ממשלה צריך גם את כל המפלגות הקטנות שדיברתי עליהן קודם, בין היתר, שלרובן גם אין ייצוג לנשים, אז ממשלה כזאת מורכבת מהסכמים קואליציוניים. וכשיש 13 מפלגות, שכל מפלגה קטנה היא משפיעה הרבה יותר מכוחה באמת באוכלוסייה, זה יוצר עיוות ביכולת של ממשלות לשלוט. ככזה באמת, אני רוצה, סוריה, לברך אותך ואת כל משפחת נזריאן על העבודת קודש שאתם פשוט עושים ומובילים בתחום הזה של המרכז שלכם להעצמת האזרח, על מנת לקדם שינוי בשיטת הממשל. היום אני לא יודעת אם זאת בשורה, אבל אולי זה באמת יסייע. אבל ראש הממשלה מינה את שר התחבורה ישראל כץ לעמוד בראש ועדה שכבר התכנסה ומתכנסת על מנת לבחון מחדש מה האפשרויות. אני רק יכולה לומר לכם, עם כל הרצון שלי לאופטימיות, ברגע שלא ישכילו כל המפלגות הגדולות, ואין יותר מדי כאלה כבר, גם שהייתה חצי גדולה התפצלה, יתאחדו יחדיו ויהיו מספיק אמיצים לשנות את השיטה, בראש ובראשונה, אז המצב רק הולך ומחמיר מבחינת היציבות. אז היום אנחנו כבר שנתיים בממשלה, ויש כאלה שרוצים כבר לדבר על בחירות. אז אני, מתמונת המצב שאני רואה בארץ, בינתיים אני יכולה להרגיע אתכם ואתכן, וזה לא נראה כל כך בכיוון, אבל אם נבחן את ההיסטוריה, תודה רבה. אני אשמח לענות על כל שאלה, שקשורה לנושאים שאני אמונה עליהם, אז כל שאלה תתקבל. בכל העולם, המזרח התיכון, הבדואים זה עם שלזה. מה הייתה החוכמה של מדינת ישראל ליישב אותם בנגב? זו הייתה התוכנית שלהם, לא של אוקיי, שאלה. לגבי השאלה הספציפית... אפשר לחזור על השאלה. כן. גברתי, קוראים לך? לי. בכל העולם, העם הבדואי זה עם שנודד. מה הייתה החוכמה של מדינת ישראל לקחת עם נודד וליישב אותו בנגב? בשום מקום לא מיישבים אותם, לא בירדן, לילי שואלת איך זה שעשינו את זה. התשובה היא תשובה פשוטה. ההפך הוא הנכון. כלומר, בכל המקומות שההתיישבות הבדואית הפכה להיות במקומות של ערי קבע, שם הריבוי באופן טבעי הפך להיות יותר נמוך. הבעיה יותר כבדה, אותם 150 שדיברתי עליהם, זה בפזורות. הפזורה זה מקום שהוא לא התיישבות בקבע של האוכלוסייה הבדואית. וכך נגזלים גם אדמות מדינה, וגם, כפי שאמרנו קודם, הפרופורציות מבחינת ההתנהלות הכללית וריבוי אנשים מעזה והגדה. שאיפה פה הבעיה שלי בהיבט הזה? כמו שאמרתי, עם הבדואים אין לנו בעיה, אבל ברגע שנשים מעזה והגדה, כל אחת מביאה 10 ילדים, הם לא לומדים, הם לא... היא באמצע לדבר. אז אני בדיוק מדברת על זה. אני בדיוק מדברת על זה. הבעיה היא לא הבדואים שהיו פה בקום המדינה. הבעיה היא אותם בדואים שהם היום ילדים של נשים מעזה והגדה, שהן לא דוברות עברית, שהן כולן דוברות ערבית, והן באות מהמנטליות המאוד ברורה של הפלסטינאים, עם כל הדפוס של הלאומיות. הלאומיות מאוד מאוד עלתה בשנים האחרונות באזור, ובעיית הפזורה מובילה בדיוק למה שהוא אמר כאן כרגע. פשוט הוא שומע רק חלק מהדברים שאנחנו אומרים, אז הוא לא מתמקד בדברים שאני אומרת.
לגבי ההיבט הזה, שהיום יש מצבים שבהם נוסעים לכיוון ערד וזורקים להם פתאום מכונת כביסה באמצע הכביש, על מנת שיהיו שם פשוט אנשים שלא ירצו להגיע לערד, כי כל הפזורה כבר מגיעה לערד. אז יש בעיה אמיתית שזקוקה לפתרון, אבל נראה מה תהיה הוועדה הבאה. אז מה הפתרון? יש חוק שהוא נכון, אבל יש גם בהליך האזרחי שלהם יותר חזק עכשיו. לגבי החוק של איך זה שהם נושאים מספר נשים הם אזרחים ישראלים. מה שנשאלנו כאן זה, הרי החוק קובע שאסור להם להתחתן יותר מ4 נשים. הם לא להתחתן עם אישה אחת, זה החוק בישראל. אז מה שהם עושים, הם פשוט מתגרשים לא על פי הדת המוסלמית, אלא על בסיס הדרישה החוקית. אבל מה הם עושים? כל 3 נשים גרות באותו מתחם, אוקיי? ואז הם עושים בצורה חוקית מצד אחד, אבל הם עושים פעמיים תל"ן ולא 3 פעמים מבחינת הדת. וזה הבעיות המעשיות. את מדברת זה ערב של שינוי שיטת הממשל, בעוד שבברית הישראלית, אלא אם כן אנחנו בארץ, אין לנו זכות בחירה. זה לא נשמע קצת פרדוקסי במידה שכמעט, ודאי מדי שבוע, אבל כמעט מדי יום ביומו, מגיעים לכאן פוליטיקאים ישראלים, גם מהמפלגה שלה, לגיוס כספים. הלוא אני רוצה לראות את הפוליטיקאים שיגידו, אסור לגייס כספים בחו"ל, יש הרבה מאוד כסף בארץ, למה שלא תיתנו דוגמה אישית, במקום ללכת ולהאשים את כולם? מה להאשים את כולם? כי אני לא מאשימה אף אחד. נראה לי שזה מאוד קל לבוא ולבקש